אבא אומר לי, אל תיפול, ואם תיפול על הרים ולא על הראש, אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. שהמורה אומר לי, שהפרש תוצאה של דבר סוג זם שיש. אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. אנשים חופרים לי בשום סיבה, וזה כל כך מעצבן שאין לי ברירה ואני צריך להם להקשיב, למרות שזה אותי מחליט. אנשים חופרים לי בשום סיבה, וזה כל כך מעצבן שאין לי ברירה ואני צריך להם להקשיב, למרות שזה אותי מטריד. אמא אומרת, תרקי דוגמה, במקום לשבת במחשב יהיה ממש למה. אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. אז הבנתי את הקטע. אנשים חופרים לי בשום סיבה, וזה כל כך מעצבן שאין לי ברירה ואני צריך להם להקשיב, למרות שזה אותי מחריד. אנשים חופרים לי בשום סיבה, זה כל כך מעצבן שאין לי ברירה ואני צריך להם להקשיב, למרות שזה אותי מקריב.